כשהגרמנים דפקו על הדלת, שלושת הילדים היינו כבר במיטה, ואז אבא אמר שלא כדאי להם להיכנס הביתה, כיוון שלילדים יש מחלה מדבקת. השוטר הולנדי שהיה יחד איתם אמר, טוב, אז בואו נלך לרופא שהוא יחתום על זה שאתם חולים. הרופא הבין מה שקורה, הוא חתם. כשאבא חזר הביתה, לקחו אותו. ואחרי כמה חודשים שמו אותנו על הרכבת, אמא שלי עם שלושת הילדים שלה, ונסענו לווסטרבורק. סבא שלי שהיה בארצות הברית, הוא השיג לנו מסמכים שאנחנו נתיני רומניה, והפכנו לאסירים פוליטיים. ואז שלחו אותנו לאמרספורט, מחנה אסירים פוליטיים. כל הזמן פחדנו, כל הזמן היינו על יד אמא שמאוד שמרה עלינו. אחרי כמה חודשים שלחו אותנו לגרמניה, לרוונסברוק. זה היה מחנה רק של נשים. אנחנו נכנסנו לצריף ענק עם אסירות פולניות. כל הזמן צעקו עלינו וקיללו אותנו שאנחנו יהודים ושאנחנו אשמים בכל. עמדנו שלוש פעמים ביום במפקד, שלקח המון זמן. מסביב עמדו חיילות גרמניות עם כלבים. גם היה קר, כי לא היה לנו כלום ללבוש, כי שהנעליים היו קטנות, אז אמא הייתה חותכת כדי שהאצבע יכולה לצאת. בדצמבר 44 הכניסו אותנו לרכבות של בהמות והעבירו אותנו לברגן-בלזן. בברגן-בלזן היה הכי נורא. התפתחו שם הרבה מחלות. אנשים מתו סביבנו. אמא שלי התנדבה להוציא את הגופות ולשים אותם על הרימות. עבור זה קיבלה עוד פרוסת לחם למשפחה. אמא הייתה מאוד מאוד חלשה בסוף המלחמה. כבר היו צריכים לקחת את אמא ולתמוך בה, היא כבר לא יכולה ללכת לבד. אחרי המלחמה התברר לנו שכל המשפחה שנלקחה יחד עם אבא נרצחה באושוויץ. כל המשפחה של אמא שלי גרה בלבוף, וכל המשפחה נרצחה שם, חוץ מדודה שהייתה איתנו. אני מגיל 17 אחות. הייתי אחראית על הרבה מאוד מחלקות, ואחרי פרישתי אני המשכתי לעבוד במחקרים רפואיים עד היום הזה. נולדו לנו שלושה ילדים, שני בנים ובת. הבן הצעיר, דוד, בגיל 27 נהרג בתאונת דרכים כשהיה במילואים. הבן הבכור, זאב, הוא קיבל דום לב ונפטר בגיל 61. זה כאילו קיבלנו את הדין. מצד שני, הקמנו משפחה לתפארת. אני שואבת את הכוח מהבת שלי, הנכדים, הנינים, 12 נינים. אני חושבת שזה מה שנותן לנו את הכוח להמשיך.